סרן איתי סייף, מירוחם, מפקד מחלקה בגדוד סבר, חטיבת גבעתי, נפל בקרב בצפון רצועת עזה, בן 24 בנופלו. תמיד מצטיין בהכל, בהדרכה, בהדרכה, ברובוטיקה, קפטן. אני תמיד ידעתי שצריך לשלם על זה מתי שהוא, ושהקדוש ברוך הוא ירצה אותך בחזרה, ילד מושלם שלי. איזה מפקד היית לחייליך, אבא שלהם לכל דבר. כשבדיה נהרג, שלחת לי את ההספד של עסקה מרק. אם את חייבת לשבוע, תקשיבי לעוצמות. ואני ידעתי שבבוא הרגע, אני לא אהיה מהאנשים העוצמתיות האלה, שמשמיעים את ההספד שלהם ומתחזקים. אני רק עם השבורה לרסיסים. בתור קצין בצהל, אני עומד כאן היום, ברגע הכי קשה בחיים הוא מבטיח לך. שאנחנו נמשיך מאיפה שהפסקת ונשלים את המשימה שאתה וכל שאר הגיבורים שנפלו התחלתם. אני אוהב אותך אחי הגיבור, אני מצדיע לך ומבטיח לך להשלים את המשימה. איתי היה מפקד נערץ שהוביל את חייליו ברגישות ובנחישות. הותיר אחריו הורים, שלושה אחים. רב סרן יפתח שחר, ממושב פרן, מפקד פלוגה בגדוד סבר, חטיבת גבעתי, קצין לוחם בשלדג, נפל בקרב בצפון רצועת עזה, בן 25 בנופלו. הוא היה לוחם מהטובים שאני מכיר. זה באמת בעיטה בבטן ולב שמרוסק. לפני כחודש עבר משלדג לגבעתי כדי להחליף מ"פ שנפצע קשה. מיד הוא השתלב ביחידה החדשה שבקושי הכיר והמשיך בלחימה. קיבלתי את הבשורה שהכי פחדתי ממנה בעולם. הייתי גאה בו, ואני עדיין גאה בו בכל צעד שהוא בחר ובכל דבר שהוא עשה, ואני יודעת שגם שקרה את מה שקרה. הוא עשה את זה בצורה הכי טובה שיש, והוא עשה את זה בצורה הכי חכמה שיש והכי מחושבת שיש, כי הוא כזה. ושמחתי עליו ואני עדיין סומכת עליו, אבל יש דברים שהם גדולים איתנו. הותיר אחריו הורים, שלושה אחים ובת זוג. יהי זכרם ברוך.